המשפטים האלה. השפטתם ועשיתם אותם. ושמר אדוני אלוהיך לך את הברית ואת החסד אשר נשבע לאבותיך, ואהבך וערכך וירבך, ורך פרי בטנך ופרי אדמתך, דגנך ותירושך ויצהריך, שגר אלפיך ואשתר רצונך על האדמה אשר נשבע לאבותיך לתת לך. כל כך הרבה פסוקים, כל הברכות האלו שקוראים במוצאי שבת, חבל להפסיק את הברכות האלו. על כל זה, והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה. אומר רש"י, אם המצוות קלות שאדם דש בעקביו תשמעון, ושמר השם אלוהיך לך, אז הוא ישמור לך את הבטחתו. מה זה? את הברית ואת החסד אשר נשבע לאבותיך. זה אם אדם שומר גם את המצוות שאדם דש בעקביו, לא רק, אלא אפילו את המצוות שאדם דש בעקביו, את המצוות הקלות, את המצוות הפשוטות, את הסייגים והגדרים שחכמים תקנו, לא להגיד, טוב, נו, זה מדרבנן, זה מדרבנן. אז זה מדרבנן, טוב, יאללה, בוא נקל קצת. לא, גם את הדברים שאדם דש בעקביו, שזה נראה לאדם שזה לא כל כך חמור, אבל גם את זה האדם מקפיד ושומר, אז ושמר השם אלוקיך לך את הברית ואת החסד, ישמור לך את הבטחתו. אמנם נכון, בסוף הפרשה הקודמת כתוב, האל הנאמן וידעת כי אדוני אלוהיך הוא האלוהים, האל הנאמן, שומר הברית והחסד לאוהבו ולשומר מצוותיו לאלף דור, ומשלם לשונאיו אל פניו לאבידו, ושמרת את המצווה ואת החוקים ואת המשפטים אשר אנוכי מצווך היום לעשותם ולמחר לקבל שכרם. אז איך זה שפה מיד אתה אומר ואהבך, ברכך, כל כך הרבה מי שברך הוא עושה לך, וכל זה על האדמה אשר נשבע פה, לא למעלה. כל זה רק ושמר השם אלוקיך לך את הברית ואת החסד אשר נשבע לאבותיך. זה רק הרווחים, הריביות מהפקם שהקדוש ברוך הוא שומר לנו. יש לנו את הקרן, הקרן קיימת לו לעולם הבא. זה היום לעשותם ומחר לקבל שכרם. וזה אף אחד לא ייגע במה שמוכן לאדם. במה שהאדם צבר, אף אחד לא יכול לגוע לו, פרט למי שמתחרט על מצווה שהוא עשה. אם הוא טועה על הראשונות, עשה איזה מצווה, היטיב למישהו, ואחר כך הוא כפר בטובתו. דקר אותך, עקץ אותך, עשה לך משהו. אתה אומר, חבל שעשיתי לו את הטובות האלה. חבל, אני מתחרט בכלל, אתה מאבד את השכר שלך בידיים, תדע לך. מה, אבל אני טרחתי, ואתה יודע כמה אני רצתי בשביל הבן אדם הזה, ואני הזדעתי, ואני הכל. חבל שעשיתי לו, במילים האלה אתה מאבד את השכר שלך, תיזהר. אבל הוא כזה כפוי טובה, נכון, בסדר. הקדוש ברוך הוא בוחן אותך, השם צדיק יבחן, הקדוש ברוך הוא בוחן. נכון, אמת, זה כואב שבן אדם כופר בטובתו של מישהו, והוא לא מכיר לך טובה, ושהוא... זה נכון, אמת. אבל אל תתחרט על משהו טוב שעשית, מעשה טוב שעשית, תגיד, ריבונו של העולם, לשמך אני עושה, לא עשיתי בשבילו, עשיתי בגלל שאתה ציווית. אני שלח לך עכשיו איזה מישהו שיבחן אותך, פשוט שיעמיד אותך במבחן. זה נכון, זה כואב, אבל לעולם אסור לאדם לכפור באיזה, להגיד, חבל שעשיתי את המצווה הזאת, הפסדתי, תראה, אני הפסדתי, שקוף, אני הפסדתי מהמצווה הזאת. הפסדת, אתה באמת מפסיד. אל תתחרט אף פעם על מצווה שעשית. זה אדם מאבד את השכר, אבל אם אדם לא מתחרט על מצווה, אלא דבק באמונה הזאת, אז היום לעשותם ומחר לקבל שכרם. וכל מה שהיהודים האלו שהקדוש ברוך הוא נותן לנו, זה רק שהקדוש ברוך הוא שמר את הברית ואת החסד אשר נשבע לאבותיך. כמו שבסוף, בהמשך הפרשה כתוב, רק באבותיך חשק השם לאהבה אותם. הקדוש ברוך הוא חשק באבות הקדושים, רק באבותיך חשק אדוני לאהבה אותם, ויבחר בזרעם אחריהם בכם מכל העמים כיום הזה. מה ההבדל בין חשק לבין בחר? רק באבותיך חשק השם לאהבה אותם, ויבחר בזרעם אחריהם בכם מכל העמים. חשק זה אהבה, תשוקה, אהבה, מה? חשק, בן אדם יתחשק לו עכשיו, יתחשק לו לקנות איזה שרשרת, יתחשק לו. חשק לו, לא... זה היגיון. כן, חשק לו. בא לו, בא לו, בא לו. יכול להיות שיש היגיון, הוא יודע שיש שרשרת יפה מאוד. חשק לו, הוא רוצה תשוקה, זה חשק. חשק זה תשוקה. זה צורך לא מחייב שיש היגיון. כן, נכון. אבל בחר, זה כשיש לו לפניו כמה שרשראות, הוא בוחר את השרשרת הזאת. רק באבותיך, חשק השם לאהבה אותם. הקדוש ברוך הוא חשק.
באבות הקדושים, אברהם, יצחק, יעקב, הקדוש ברוך הוא בחן אותם, מה, סתם הוא לקח אותם? בחן אותם, וראה, מצאת את לבבו נאמן לפניך, מי כמו אברהם אבינו, הלב שלו נאמן, הכתוב מעיד עליו, מצאת את לבבו נאמן לפניך, אז הקדוש ברוך הוא חשק בו, לקח אותו, חשק בו. אבל ויבחר בזרעם אחריהם בכם, מכל העמים כיום הזה, בנו, הוא בחר מכל העמים, ראה את כולם כאלה טיפשים, כאלה בטלנים, בנו הוא בחר. אז כל השמירת הברית הזאת, זה מה שהקדוש ברוך הוא מבטיח, בירבך, בירך פרי בטנך, זה בשביל שהאדם יוכל לעשות את המצוות, איך בן אדם יוכל לקיים תורה ומצוות אם אין לו, אם אין לו שום דבר. אז הקדוש ברוך הוא אומר, טוב, בסדר, זה אני אדאג לך, אבל אתה תעשה. אבל תדע לך שהשכר, מחר לקבל שכרם. זה המחר לקבל שכרם. לא להתלהב. רואים, יש, פלוני יש לו, פלוני יש לו, איך? נכון? יש, כמו שאמרנו כמה, המדרש אומר, אם לעוברי רצונו כך, אז לעושה רצונו על אחת כמה וכמה. אם אלה אנשים שבדרך כלל הם לא מקיימים תורה ומצוות, ותראה כמה הקדוש ברוך הוא מרעיף עליו ונותן לו, ויש לו שפע של טובה וברכה, זה על איזה פירור של מצווה, אולי פעם הוא יניח תפילין, אולי פעם הוא עשה טובה ליהודי. אז הקדוש ברוך הוא נותן את השכר פה, למה? אבל שכר אין פה בעולם הזה. נו מה, הוא יגיע למעלה, לעולם הבא, הצדיקים יושבים, עטרותיהם בראשיהם נהנים בזיו השכינה. תן לו לשבת ליד הרב עובדיה. ויגיד, הרב הזה משעמם אותי, אין לי מה לשמוע ממנו. יגיד לו איזה חידוש, איזה משהו. אה, דחילק, עכשיו אני אוהב לשתות, אוהב לזה. חביבי, פה אין את זה. אז הוא יגיד, מה, איפה השכר? אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, אין בעיה, אתה אוהב יין, אוהב זה, בוא אני אתן לך את זה פה, תהנה עד הסוף. אבל יגיע למעלה, אין לו כלום. אבל בשביל הפירורים האלו, הקדוש ברוך הוא נתן לו כל כך הרבה טובה. אז כמה טובה יש למי שבאמת מקיים ומי ששומר, סיפר, נראה לי שזה היה רב משה חברון, ראש ישיבת חברון. כשהוא רצה לבנות את ישיבת חברון, זה היה לפני כמה עשרות שנים, אולי 70-80 שנה, אולי קצת פחות. לא יודע, תאריך מדויק. אבל כמה עשרות שנים. אז פחות. הוא סיפר שהוא היה צריך לגייס כספים בשביל לבנות את הישיבה. נסע לארצות הברית והסתובב ממקום למקום. הגיע לאיזה יהודי, אז היהודי אומר לו, הוא אמר ליהודי, אני צריך הלוואה של 20,000 דולר. זה היה סכום גדול, אז 20,000 דולר זה המון כסף. אז הוא צחק, כאילו, אתה מבקש ממני הלוואה. אומר לו, ומתי תחזיר? אמר לו, עוד 20 שנה. אז הוא אומר לו, כאילו, אתה מבקש הלוואה או אתה מבקש מענק? זה נראה שאתה הולך לקחת את הכסף ושלום. אבל נתן לו. כתב לו 20,000 דולר. נתן לו, וכשהוא נתן, אז הוא היה בדעתו, בסדר, אנחנו כותבים שטר הלוואה, אבל זה תרשום את זה על הקרח, מה שנקרא. יחזיר את זה. איך? לא, לא, מה פתאום. הוא, הרב כתב את זה, הרב לקח הלוואה, הרב היה בטוח שהוא מחזיר. רק אותו יהודי שנתן לו, היה בטוח שהרב בא לבקש, כאילו לא נעים לו להגיד לי, תן לי 20,000 דולר, הוא אומר, תלווה לי. אבל זה במרכאות, תלווה לי. אבל אותו יהודי לא היה שומר תורה ומצוות. היה, זה, מעריך תלמידי חכמים, נתן לו. הרב חסך פרוטה לפרוטה במשך 20 שנה, הוא לא שכח. הוא לא בא להגיד לו, כמו שהוא חשב, שזה סתם סיפורים. חסך דולר לדולר, ואחרי 20 שנה, צרר 20,000 דולר, טס לארצות הברית וחיפש את היהודי. היהודי הזה במשך ה-20 שנה האלו לאט לאט התרושש, ירד מנכסיו, אשתו נפטרה עליו, השם ישמו. בקיצור, הוא איבד את הכל, וכשהוא הגיע לשם הערה, אז הוא מחפש, הגידו לי איפה הגביר, אין פה בן אדם כזה. אז הוא התחיל לפי השם, עד שהוא עלה, הוא לא, הוא יושן שם, הוא כזה, איך קוראים אלה שאין להם בית. כן, שישב שם ככה באיזה תחנת רחובות. הוא הלך, הרב הלך, הרב מחפש, זיהה אותו. אז הוא אומר לו, עומד לפניו, אומר לו, אתה זוכר אותי? הוא הסתכל עליו. באמת, היהודי הזה, כל הפנים שלו, מלא פצעים, כל הגוף שלו, מלא חולי ומכאובים. אז הוא הסתכל על הרב, אומר לו, בטח, אני זוכר אותך, אתה לקחת ממני לפני 20 שנה 20,000 דולר. אז הוא אמר לו, באתי להחזיר לך את זה, הוא השתכל עליו, מה באמת?
הוא הוציא לו 20,000 דולר, אומר לו, הרב, כשאני נתתי לך את ה-20,000 דולר האלה, לא חשבתי שאתה תחזיר לי אותם. אומר לו, הקדוש ברוך הוא לקח לי את הבית, לקח לי את העושר שלי, לקח לי את הכל. את המצווה הזאת אף אחד לא ייקח לי. תשאיר את זה אצלך. אומר לו, למה? תיקח את ה-20,000 דולר, תקנה לך בית, תשקם את עצמך. אומר לו, אני עם המצווה הזאת אלך לעולם הבא. אף אחד לא ייקח לי את המצווה הזאת. הוא לא הסכים לקחת את הכסף. הוא נשאר ככה, ואת המצווה הזאת, זה האדם מאמין. כמה שהאדם, תראו מה זה, כפלח הרימון רקתך, אפילו רקנים שבח מלאים מצוות. אדם שהוא יאכל, טוב, תביא. תן לי, רק תיתן. אין כזה דבר. את המצווה אף אחד לא ייקח לי. רואים, זה שכר האמונה, זה האמונה, והרסתיך לי באמונה. על הטבעת הרוסין שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, אז רשום שם האמונה. אנחנו דבוקים בקדוש ברוך הוא בטבעת, והרסתיך לי באמונה, אומרים את זה כל יום בתפילין. זה הטבעת שלנו, זה האמונה. זה והיה עקב תשמעון, יש עוד רמז, והיה עקב תשמעון, והיה זה לשון שמחה. עקב תשמעון, את המשפטים האלה, אדם צריך לדעת שהשמחה הגדולה ביותר שיש, זה עקב תשמעון את המשפטים האלה. את השם אלוהיך תירא, ואותו תעבוד, ובשמו תשבע, בו תדבק. תדבק בקדוש ברוך הוא, תדבק, ותדע לך שאין שמחה יותר גדולה ממה שאתה עושה את רצון השם. היה איזה יהודי, שמעתי את זה ממישהו ששמע את זה ממנו, מבעל המעשה. יהודי גדל בחוץ לארץ, בפולין, ועלה לפה, הוא היה בא פעם לתקן איזה משהו בבית של רב. אז הרב התחיל לדבר איתו, הרב הזה, אז הוא אומר לרב, הרב, אני גדלתי בתלמוד תורה, ואחר כך בישיבה קטנה, ואחרי זה החלטתי שאני רוצה קצת שמחה בחיים, אז החלטתי ללכת. אז הוא אומר לו, נו ומה יש לך להגיד? הוא כבר בן 65, יהודי בן 65. אז אומר לו, הרב, אני רוצה להגיד לך, שמיום שעזבתי את הדת, אין לי יום שמח אחד בחיים. ותגיד את זה לכל מי שאתה פוגש, שאם יש לו שאלות שיבוא אליי, אני אגיד לו את זה. אין לי יום שמח, תדע לך, והיה עקב תשמעון, תדע לך, השמחה הגדולה שיש, והיה זה לשון שמחה, זה עקב תשמעון, תשמע את מה שהקדוש ברוך הוא מצווה אותך. ובוא תדבק בקדוש ברוך הוא. ואין לך מי שדבק בקדוש ברוך הוא באמת, אז הקדוש ברוך הוא עושה לו את כל מה שהוא צריך. כל מה שאתה צריך אני אעשה. ויש דברים שאני לא עושה, כי אתה לא צריך אותם. איך יש איזה פתגם? מה שיש לך זה מה שאתה צריך. מה שאין לך סימן שאתה לא צריך את זה. זה אדם צריך, איך אומרים, כשעושים קפה, אז זה לא מספיק רק לשים את הסוכר והקפה. צריך לערבב את זה. זה לא מספיק רק שהאדם שומע, יודע שיש אמונה, לערבב את האמונה ככה בתוכו, ואז לשיות את האמונה הזאת, ובוא תדבק, להיות דבוקים בקדוש ברוך הוא, ואז באמת ככה אדם יכול להרגיש את זה, אדם יכול לדעת שזהו, אין דרך אחרת, דרך ובחרת בחיים, זה הדרך, זה העקב הזה, השמחה הזאת שיש, עקב זה קונה עולמו בשעה. יש קונה עולמו בשעה. יש אדם בא לשיעור, תדע לך, קנית את העולם, זה והיה עקב. הקביעות הייתים לתורה, זה השמחה שיש. יש, זה סיפור מיוחד, אחי סיפר לי את זה, סיפר את זה הרב שלי בישיבה קטנה, ויש לזה תקדים, היו סיפורים מעין אלו, גם אצל חמיה היה סיפור דומה, אומנם לא בסיטואציה כזאת כמו שאני אספר, אבל משהו דומה. היו דברים מהעולם בקיצור, זה מראה לנו שהוא תדבק מי שדבק בקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא עושה לו את מה שהוא צריך, אם באמת הוא, אין לו שום, לא ימינה ולא שמאלה, יש לו רק את הריבונו של העולם, בוא תדבק, הקדוש ברוך הוא מסדר לו את העניינים. היה יהודי אחד, שנקלע למצב קשה, ולאט לאט נשבר מטה לחמו. ישבו הוא והרבנית שלו ביום שישי, המקרר ריק, המטבח נקי, יושבים וחושבים, מאין יבוא עזרי? צריך לקנות בשר, דגים, לכבוד שבת. הארון ריק, מאין יבוא עזרי? אשתו אומרת לו, אולי תבקש מפלוני הלוואה? לא נעים לי. אולי תבקש מפלוני? יש הרבה בעלי חובות שאני חייב להם, לא נעים לי. אני לא נעים ללכת לבקש הלוואה נוספת בו בזמן שאני עדיין את ההלוואה שקיימת לא החזרתי. לא, מה לעשות? אז הם יושבים וחושבים, ואז היא אומרת לו, נו,
אז צריך להתפלל, אומר לה הרבנית, אני פרשת המן אומר כל יום, לא המן המן בן המדתה, המן אומר המן פרשת המן, אומר פעם בחודש נוסע לקבר רחל, לרשב"י, מה לא? היא אומרת לו, לא, צריך משהו מיוחד, להתפלל, אבל עם כוח כזה שאין, הקדוש ברוך הוא חייב לעזור, כי ריבונו של העולם, עכשיו אני מוריד את כל העולם, אף אחד לא עוזר לי, רק אתה. קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת, משה, והקדוש ברוך הוא בוחן ליבו תוכליות. הבאמת הזה, תדע לך, אתה לא עומד פה עכשיו סתם, אתה יכול להגיד למישהו ולחשוב עוד מיליון מחשבות. הקדוש ברוך הוא יודע, הוא בודק אותך. אתה באמת סומך עליו? תדע לך. אם אתה באמת אמיתי, אבל 100%, אין חוכמות. קרוב השם. מי יקרא השם אלוהינו? בכל קוראינו אליו. ככה התורה הבטיחה. אין. איזה אומה זאת. מי יקרא השם אלוהינו? היא אומרת לו, תשמע, תלך עכשיו על החיים ועל המוות. אלא אין מוות, על החיים. אתה הולך עכשיו לסופרמרקט, תלך. אני יושבת פה, קורא תהילים. לא מעניין אותי אף אחד. אתה תראה ישועות. הוא היה, מה אתה נתבבה פה עכשיו, מבטיח להבטחות, אבל קיבל את זה, היא נתנה לו את זה, אמרה את זה בצורה כל כך בטוחה, ושמע עלה. הלך, אומר, בימים כתיקונם, אני נכנס לסופר, אז אני בודק, הפירמה הזאת היא יותר יקר, זה יותר זול. הוא אומר, אבל עכשיו אני עולה לה בכלל מפעלים שלם. מה אכפת לי אם זה יקר או זול? תכניס. הוא אומר, כל זה, זה לקנות, טוב, זה החבל, אין לי כסף לזה, זה בימים כתיקונם, היום תכניס, אומר אני הולך לאט לאט, ממלא את העגלה, מלא לאט לאט, אין לי לאיפה למהר, גם ככה אני לא יודע מאיפה אני משלם את זה, אומר ממלא, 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 זהו, העגלה התמלה, טוב, העגלה התמלה, צריך ללכת לכיוון הקופה, אומר אני עומד בתור, בונה של עולם, אני לא יודע מאיפה לשלם את זה, אבל נראה, הוא עומד בתור, והעגלה מתקדמת, והגיע התור שלו. הגיע התור שלו, הוא נזכר שהוא צריך להביא גם אקונומיקה. הוא הולך, להביא אקונומיקה, בדרך הוא סחב, עוד איזה כמה שרוולי כוסות חד פעמי, והוא מגיע לקופה, שם איפה שזה, ושם קיבל אותו מישהו בקבלת פנים מאוד, תחיל לצעוק עליו, אתה לא מתבייש, יום שישי היום, מה אתה מעכב פה את התור לכולם? הוא אומר, הבן אדם הזה שם, עוד שנייה יורה לו דמעות, דמעות של דם, מרוב כעס שהוא כועס עליו, צועק עליו. הוא אומר, טוב, סליחה, סליחה, מה קרה? ובא לחנות, בא אומר לו, תשמע, יש פה קופאי מיוחד משלך, רק תרגע, מה קרה? למה אתה צועק? לא, זה לא בסדר, מה? קיצור, הוא אומר, בנו של עולם, גם כסף, זה, אני לא יודע מה קורה. דמים מול דמים. זה עוד הכסף הקטן, עוד מעט הקופאי יגמור להגיד לי ותמיד שלם, אני אגיד לו, אין לי מאיפה לשלם. בנו של עולם, מה אני עושה פה? הוא אומר, פתאום הגיע איזה יהודי מכובד ותפס את אותו אדם שצועק. הוא מדבר איתו יפה, בנחת. הוא אומר, תדע לך, אדוני, מי שמלבין את פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. זאת אומרת, כמה שנים אתה מניח תפילין? כמה שנים אתה שומר שבת? כל זה תשמור על הקרח, זה לא שווה שום דבר. אין לך חלק לעולם הבא, זאת אומרת, עד שאתה עכשיו לא מפייס אותו, זה לא יעזור לך כלום. הוא נרגע ככה בקסם. הסתכל עליו כאילו, והוא המשיך להצליף בו, אומר לו, תדע לך, זה לא פשוט מה שאתה עשית. תור, תור, אתה צודק, הכל טוב ויפה, אצל כולם בשישי היום, הוא עשה משהו לא טוב, זה לא מצדיק את מה שאתה עשית. אתה שפכת את דמו. הוא תפס את עצמו, אומר לו, רבנו, אתה חייב למחול לי. לא, הוא עדיין היה בטראומה הזאת שכל מה שקרה לו, אז הוא לא אחז, אתה חייב לסלוח לי, אתה יודע מה, אני מוכן לשלם לך את הכל, רק תסלח לי. הגעתי לדקה הזאת. הוא אומר, והקופאי בינתיים מעביר ראשון ראשון, הוא סיים, הוא שואל אותו, אדוני, איך אתה משלם? צ'ק או מזומן? הוא אומר לו, תעזוב אותו, אני עכשיו מגייס לו הכל, שילם לו הכל. והוא... שאל אותו, חסר לך משהו? תשמע המעשה שהיה, הוא סיים את הכל, ארז את הכל, יצא החוצה, הוא לא האמין לקרבת אלוקים שהוא ראה, שהוא פשוט התחיל לבכות. ההוא יצא החוצה, האוטו בוכה. אמר לו, לא, באמת, תסלח לי, אתה עדיין לא סולח לי. אומר לו, תשמע, אומר לו, תשמע, אני יצאתי החוצה מהבית, אני לא ידעתי בכלל מאיפה אני משלם. הקדוש ברוך הוא סידר לי דברים. נכון, היה פה הלבנת פנים, נכון, היה לי קשה, כל מה שקרה. אומר לו, אם אתה לא מאמין, טלפון עכשיו לאשתי. צלצל לאשתו, אשתו באמצע לקרוא תהילים, הוא עושה, היא באמצע, שמה, היא לא עונה. ההוא שמע ככה,
אמרתי, שמע, אם אתה זכית לקרבת אלוקים כזאת, ואני הייתי השליח, אני עכשיו רושם לך עוד כמה צ'קים לכל הקניות של החודש הבא. רשם לו עוד כמה צ'קים לכל הקניות הבאות. אלה פלאות, גם אצל חמי, עליו השלום, גם יש איזה סיפור כזה, אני לא יודע בדיוק מה היה, אבל אני יודע שהיה כזה דבר. הוא הלך, מישהו פגש אותו ב... סיפר לי איזה מישהו שהוא נתן לו את הכסף. הוא אמר לו, פגש אותו שמה, אמר לו שאין לו, אין לו מה לקנות. אז חמי נתן לו את הכסף. הוא הוציא את הכסף האחרון שהיה לו בכיס ונתן לו. וזה היה לא בינות ביטן, ב... לא מלבית? נו, פה, שמאלה, באשקלון, יש. לא בינות, לא בינות. עד הקופה, לא? לא משנה. או שרן. הוציא את הכסף האחרון שהיה לו ונתן לו. עכשיו, אין לו מאיפה זה. הוא לא חזר הבית, לא היה לו אשראי. ממשיך עם העגלה שלו. ממשיך וממלא, וכשהוא היה ממלא, התלמידים יודעים, מה היה ממלא? למה זה על חשבוני? על חשבון השם. ממלא, וממלא. ובדרך לקופה, אז מישהו תפס אותו, או, רבי חיים, הרבה זמן אני מחפש אותך, הוציא כסף ונתן לו. מה שהיה צריך, נתן לו. זהו, בוא תדבק מי שדבק בקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא נותן לו. זה כמו שיש מישהו שאומר לך, נותן לך הזמנה לחתונה, אתה מסתכל פה, החתונה, באולם זה וזה, היה אוכל שם, משובח מאוד. באותו יום, אתה מגיע לאולם, אתה מגיע עם סנדוויץ' ועם איזה טונה וחומוס ומלפפון חמוץ. הוא פוגש אותך בעל השמחה בכניסה לעולם. מה, הוא מסתכל עליך, הבאת איזה סנדוויץ' עלוב, מה הבאת? אתה לא, פחדתי שלא יהיה פה אוכל, תגיד לי, מה, אתה משוגע, אתה באמת... אני מביא אותך פה, כל האוכל עליי. הקדוש ברוך הוא מביא אותך פה לעולם, הוא דואג לך להכל. מה, אני אשתר לך איזה סנדוויץ' אחד לדאוג? מה אתה דואג? אני מסדר לך את הכל. זה היה בו תדבק, איך היה אומר מיר מפרי משלן, מישהו בא פעם, סיפר לו הרב, אני עומד קשה לאוכל, אין לי מה לאכול, אין לי... אז אמר לו, כתוב, הספרה אל חוק, השם אמר אליי, בני אתה, אני היום ילדתיך, שאל ממני ואתנה גויים נחלתך. אז אמר לו, הספרה אל חוק, חוק, זה הטריפני לחם חוקי, חוק זה מלשון מזונות. אז אומר, הקדוש ברוך הוא אומר, הספרה אל חוק, יש יהודי מספר, ריבונו של העולם, אני צריך אוכל. הקדוש ברוך הוא אומר לו, השם אמר אליי, בני אתה, אתה הבן שלי, אני היום ילדתיך, בן כמה אתה? מי דאג לך כשהיית בבטן עמך? מי דאג לך עד עכשיו? אני היום ילדתיך, למה? היום נולדת? שאל ממני ואתנה, תבקש ממני, אני אתן לך, אבל תדבר איתי, למה אתה הולך אליו, הולך אליו, הולך אליו? לכל הדלתות אתה הולך, לדלת הנכונה אתה לא הולך, תיגש לדלת הנכונה, זה ה... ובוא תדבק, לדבק את עצמנו בקדוש ברוך הוא, באמונה באשר, ומי שבאמת... קורא להשם באמת, הקדוש ברוך הוא עונה לו, אז תקרא, והשם יענה, תשבע ויאמר הנני, הקדוש ברוך הוא יעזור לנו לראות עין בעין, איך את ההשגחה הפרטית שהקדוש ברוך הוא מלווה את האדם, ומי שבאמת מתבונן בזה, רואה, יש ובחנון הנה בזאת, אני יודע על עצמי כמה פעמים, כל מיני דברים שחשבתי וחשבתי עד שאמרתי לעצמי, זהו, אני גונז את כל המחשבות שלי, לא מעניין אותי כלום, אני מתפלל, והקדוש ברוך הוא יביא לי מאיפה שהוא רוצה. והישועה שהקדוש ברוך הוא שלח, זה בא ממקום כזה לא צפוי, וממקום שהדבר הכי האחרון שחשבתי שיהיה זה בא משם. זה לא חשבתי, אמרתי טוב שלא חשבתי. תן למוח להתעסק בדברים אחרים, בשביל מה לדאוג? זה הקדוש ברוך הוא דואג לי. ובוא תדבק, זה ההבטחה שהקדוש ברוך הוא מבטיח לנו, והקדוש ברוך הוא יעזור לנו על דבר כבוד שמו. תן לנו כל מה שאנחנו צריכים לעבוד אותו באמת. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, צפ. צעק הקדוש ברוך הוא לזכר את ישראל לדבר גבולה מתורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.